הזווית של הרולאפ קצת טוב? Honestly. Oh, what do you mean? Shnei shlish ulam? Okay. Boker tov lekulam. Im yesh adayin anashim bachutz, az tkanatsu mitztarfim, anachnu matkhilim. Tov, boker tov, bruchim habayim lekenes Upsec Israel 2016. אני יודע שאני אומר את זה כל פעם, אבל זה הולך להיות הכנס הכי גדול שלנו אי פעם. נראה... תודה. כנראה שאנחנו צופים היום לסדר גודל של 700 אנשים. מטורף, מטורף. לפני שנתחיל, כמה דברים לוגיסטיים. מאוד חשוב לדעת. קודם כל, אסור להכניס לפה אוכל ושתייה, חוץ ממים כמובן. חשוב מאוד להקפיד על זה. קודם כל, מי שלא יודע, יש שקעי חשמל מתחת לכיסאות, אני מניח שזה תמיד נגמר. בשונה מהשנים הקודמות, אנחנו החלטנו שהשנה הולך להיות, באופן רשמי הולך להיות בעברית, פחות או יותר, פלוס מינוס, ואנחנו נשקול מה הולך להיות בשנה הבאה. אגב, אני כבר אומר, בעוד כמה שבועות אנחנו נשלח לכם סקר קטן, מידע מה אתם צופים, מה אתם רוצים בכנס, בין השאר אנחנו גם נשאל נושא השפה, אנחנו רוצים כן למשוך לכיוון של אנגלית, כי יש לזה ביקוש מחול, הרבה אנשים מחול רוצים להגיע, קהל בינלאומי גם כן רוצים להגיע, מבקשים את ההרצאות, אז יכול להיות עוד שבשנים הקרובות אנחנו כן נעבור לכנס באנגלית, אנחנו נראה, נדון. הכנס מתקיים בשתי מקומות, למי שכבר שאל אותי, קודם כל פה, זה טראק מסלול מספר 1, בסקדג'ול זה צד שמאל, בלוז מי שקיבל, והפאנל בסוף היום. החדר השני נמצא בחדר מספר 10, בבניין מדעי המחשב, איפה שנרשמתם, איפה שיש שם את האוכל, איפה שכל הספונסורים, עוברים את הספונסורים, באולם בסוף, חדר מספר 10. בנוסף, השנה אנחנו מקיימים לראשונה תחרות Capture the Flag, בדיבות קומודו, זה נמצא בחדר מספר 37. אם לא נרשמתם באתר סקדג', אז צריך להירשם אצלם בדוכן, וכנראה הולך להיות תחרות מעניינת, הולך להיות כיף שם. כמובן פרסים בסוף. Okay. עוד הודעה לוגיסטית, יהיה הרבה לחץ על החנייה, מי שחנה, אני מבקש לשלם במהלך היום, יש מכונה בדיוק איך שיורדים במדרגות, מימין, בדיוק שם יש שם מכונה לשלם את הכרטיס חניה, אפשר לשלם במהלך כל היום, לא צריך לחכות לסוף, ללחץ של הסוף. ואחרון, חביב, מי שכותב בטוויטר, אנחנו רוצים לאסוף את כל המדיה החברתית כמובן, שתפו גם עם ההשטג אפסק.il. פרופסור גיה, בתעשייה, ותבואו גם אליי, לא מכיר פה את רוב האנשים, אני אשמח מאוד להכיר, גם עם רוב הסיכויים שנשכח אתכם אחר כך, אבל אם תזכירו לי, אני גם אזכור את הפנים. אז בבקשה, תבואו אליי, תציגו את עצמכם וגם לאחרים. הופה, דילגתי. ספונסורים, שוב, בזכותם אנחנו פה. יש לנו כמה רמות של ספונסורים, פלטינום, זהב וכסף.
ספונסר הראשון ברמת פלטינום זה אינטואיט. אני מניח שכולם שמעו את השם שלהם אי פעם בתור איזושהי אפליקציה פיננסית, משהו לא כל כך סגור. אז הם פה, כדאי לדבר איתם, לראות מה יש להם להגיד. חברת סייף בריץ', עוד ספונסר פלטינום. סייף בריץ' זה סטארט-אפ יחסית צעיר, קוריוז, אחד מהפאונדרים שלו, זה איציק קוטלר, שעד לא מזמן היה אחד מהבורד ממברס באוסט בישראל, עד שהוא עבר לחול, בשביל להקים את סייף בריץ', זה סטארט-אפ מאוד מעניין, כדאי לדבר איתם. חברת GE, אין מישהו שאין לו משהו מ-GE בבית, כמובן, וכמובן זה לא הפואנטה שלהם פה, הם פה כי הם נכנסים עכשיו מאוד חזק, מאוד לתחום הדיגיטל, נושא הסייבר וכולי, תמיד, כמובן תמיד מעניין לדבר איתם, לדעתי גם מגייסים, זה גם מעניין. ספונסרים מהזהב, כמובן יש לנו פה את המכללה על מנהל, מסלול אקדמי, שמארחים אותנו. יש לנו את אפסק לאבס, חברת אבטחת מידע והרצאות, הדרכות בעיקר. יש לנו את אקמאי, אין מישהו אחד שמשתמש בתקשורת שלא עובר אחוז ניכר ממנו דרך אקמאי, חברת תקשורת ענקית. יש לנו את סינופסיס, יש לו שלל של מוצרים ותת חברות בזמן האחרון בתחום של אפליקיישן סקיוריטי. לציין שגם סינופסיס לא רק ספונסרים של הכנס, הם גם חברים של OWASP ותורמים לסטיף הישראלי באופן קבוע מדי שנה, באופן אוטומטי. אז כל הכבוד גם להם. כנ"ל גם אימפרווה, גם כן חבר של הסניף, חבר של הארגון, Corporate Members, גם כן, כמובן, אני מניח שכולם מכירים את אימפרווה, לא צריך להוסיף עוד הרבה עליהם. אבל יהיה מעניין. Okay. יש לנו כמובן גם את הספונסרים ברמה של כסף, צ'קמרקס, C-Security או CHR, יש לנו את קומודו, יש לו את אוניברסיטת בן גוריון, שיש להם תוכנית נהדרת, יש לנו את חברת קומסק, יש פה אנשים מקומסק, לא ראיתי אתכם היום? אחלה, בוקר טוב. יש לנו חברת לייב פרסן, גם כן חברה מגניבה. Okay. בנוסף יש לנו מה שנקרא Community Sponsors, אז יש לנו את גבהים ומגשימים, תוכניות הסייבר הלאומיות, כבר הזכרתי אותם, שוב אני אומר, כדאי לדבר איתם, כדאי להצטרף. לא גוזל יותר מדי זמן, וזה תורם המון. אשתי אומרת, זה בימים שאני מלמד, זה היום שאני חוזר עם הכי הרבה חיוך הביתה. אז תבינו מזה מה שאתם רוצים. יש לנו חברת ניקסו. חברת ניקסו זה חברת קונסלטינג בפינלנד ובהולנד, ואחד המרצים שלהם גם הגיע אלינו היום, מרטין בהמשך. זה מעניין. בנוסף, יש לנו, הודות לסייף בריץ', יש לנו תגים מקסימים. יש לנו גם חולצות של סייף בריץ', לניירדים של חברת GE, זה מאוד, מקל מאוד לראות את השם של אנשים, מאוד מודה להם, והזכרתי את חברת קומודו שבנו ומנהלים את ה-Capture the Flag, מממנים את הפרסים, הולך להיות מעניין. מי פה לא יודע מה זה OWASP? בודדים? כולם פה יודעים מה זה OWASP? או שראיתם את הכתבה ונכנסתם מצוין? אוקיי, מצוין, אז אני אקצר. OWASP זה ארגון פתוח, Open Web and Application Security Project. מה זה אומר? זה ארגון ששמה למטרה לתת את כל המידע ואת כל הכלים וכל מה שצריך לתת למפתחים ולמנהלים ולמתחזיקים את כל מה שהם צריכים לאפשר שכל האתרים, כל האפליקציות יהיו מאובטחות, כבר בשלב הפיתוח, עד היכל רמת התחזוקה והדב-אופס וכולי. המטרה זה קודם כל להעלות את זה לפרק על סדר היום, שיכירו את זה ולתת להם את הכלים. אוקיי? Okay? חברה, הארגון פתוח, חינמי, מחפשים כל הזמן פתרונות נוספים, כמובן ארגון גלובלי, עולמי, הוא לא רק ישראלי כמובן, אנשים מתנדבים בכל העולם לתרום ל-OWASP, אתם כמובן גם מתבקשים. בסך הכל יש לנו היום סדר גודל של 100 פרויקטים אקטיביים, פרויקטים גם ברמה של כלים, שמפתחים כלים לשימוש, לבדיקות, כמו זאפ, אוקיי? פרויקטים גם ברמה של ספריות, שאפשר לשלב כבר בשלב הקוד, כמו למשל איזאפי או אפסנסור, או כל מיני פרויקטים מעניינים אחרים.
יש פשוט ספרייה של הבטחת מידע שאפשר לשלב בתוך הפרויקט שלכם למי שמפתח, פשוט לשלב את זה ולקבל כל מיני פונקציונליות של הבטחת מידע. וסוג של, שלישי של פרויקטים זה פרויקטי תיעוד. יש לנו developer guide, יש tester guide, ויש מה שנקרא את ה-OWASP Top 10, עשרת החשיפות הכי נפוצות על פי סטטיסטיקות מכל העולם, וכל מה שיש, וכל כמה שנים זה מתעדכן, הסברים על הדברים הנפוצים. לא מטרה לשחק עם, אוקיי, זה עשרת החשיפות וזהו, אלא בתור זה משהו, כלי חינוכי, להתחיל ממנו, זה נקודת ההתחלה, לא מעבר. ל-OASP יש סדר גודל של 280 סניפים, זה כל הזמן משתנה, אז אני כבר לא יודע אם זה מותקן או לא, אבל זה סדר גודל של 280 סניפים בכל העולם, סניפים פעילים כמובן. יש סדר גודל של 44,000 אנשים ברשימות תפוצה, 88 התייחסויות של ממשל ותעשייה. למשל, מי פה מכיר את PCI? PCI למי שלא מכיר, הרוב מצוין. PCI זה התקן של חברות האשראי, כרטיסי אשראי של איך לקבל תשלומים וכולי. יש שם סעיף שאומר להתייחס ל-OASP Top 10 ולהתייחס להנחיות של OASP. אז כולם מתייחסים, כולם מכירים את OASP, OASP זה הארגון המוביל, כמובן אוניברסיטות, מכללות בכל העולם. יש לנו 62 חברות שהם חברים בארגון. שוב, חברים זה אומר שהם תומכים, זה לא אומר שהם מחליטים על הקונטנט. אוקיי, 2000 ומשהו חברים, ופה זה הנקודה שאני רוצה להזכיר לכם. כדאי להיות חברים, למה? כי זה לתמוך בארגון מצוין. סך הכל יש הנחה, סך הכל זה עולה $50 להיות חבר ברמה אישית. יש הנחה לישראלים, יש הנחה בסניף ישראל, שמים שם קוד ישראל, ומקבלים הנחה $35 בסך הכל. לא טריוויאלי, אבל לא שולי, כמובן חברות גם כן מוזמנים. הכל חינם, הכל פתוח, הכל אופן סורס, אפשר למצוא את חבילה של OASP בגיטאב. המון המון פרויקטים, יש גיידס, אופן סורס, יש את ה-cheat sheets. מישהו אמר לי שבוע שעבר, אחד התלמידים שלי אמר לי, אחרי שהצגתי לו את ה-cheat sheets, אמר לי, מה זה, כמו חנות ממתקים, הכל מה יש פה? מה יש פה? cheat sheets זה מדהים. קצת דברים חדשים שקורים ב-OASP, ממש בקצרה. אז קודם כל, כל נושא הפרויקטים מארגנים מחדש, היה קצת בלאגן בשנים האחרונות, עכשיו מארגנים את זה מחדש, בשביל לוודא שאין פרויקטים שמתים, בשביל לוודא שאין פרויקטים מיותרים, דואגים שהם פעילים וכולי. OASP לקחה לא מזמן, לקחו את מאט טסורו, שהיה במשך המון שנים מתנדב כ-IT, ועכשיו הוא מנהל את כל הפרויקטים בשביל לוודא בן אדם במשכורת משרה מלאה, בשביל לוודא שכל הפרויקטים מתקתקים ומנהל את כל הפרויקטים, את כל המתנדבים של הפרויקטים. OASP השיקה 4 פרויקטים ב-Black Hat Arsenal, מי שמכיר, זו סדרה של פרויקטים בכנס Black Hat, הכי הרבה של ארגון אחד. הזכרתי את ה-OASP Top 10, פעם האחרונה שיצא זה היה 2013, אז כבר זה בתהליך, עוד כמה חודשים יצא גרסה חדשה ל-Top 10. סניפים, יש גם כן מנהלת קהילה חדשה בשם טיפני לונג, היא ממש מארגנת ומתחילה לדחוף, שאני אפסיק להשתולל כבן אדם עצמאי ונתחיל לעבוד בצורה מסודרת, וזה עובד. אנחנו מתחילים להיות קצת יותר חלק מהארגון, קצת פחות בתור איזשהו סיילו עצמאי, אלא יש הרבה יותר סניפים שמעוניינים לראות ולשמוע מה יש לנו בסניף אצלנו, וכולי. מחדשים גם נושא הקומיטיז, מה שהיה פעם ומת לפני כמה שנים, יש היום שוב כמה קומיטיז, כמה ועדות של הקהילה, אחד מהם שהקימו כבר מה שנקרא WIA, Women in AppSec, קומיטי שלם בשביל לקדם את האי שוויון שיש. Branding Committee, Education Committee, מחדשים עכשיו, מי שנתקל אי פעם בוויקי של ה-OASP ואומר, שואו איזה בלאגן, אי אפשר למצוא פה כלום, נכון, כולם יודעים את זה. אז עכשיו מחדשים את האתר, משנים את כל הסדר שלו, והולך להיות הרבה יותר מסודר. בשאיפה שגם כן תוך כמה חודשים, יהיה כבר שיפור ניכר. קצת על הסניף הישראלי, אוקיי? זה סניף מקומי, יש לנו קרוב ל-1,000 משתמשים במנויים ברשימת תפוצה. כמובן, פה זה הכתובת, מי שלא מופיע ברשימת תפוצה, זה המקום להצטרף, ככה אנחנו מקבלים את ההודעות בצורה הכי מהירה. יש לנו גם קבוצת מיטאפ בשביל הפגישות הרבעוניות שיש לנו,
כל איזה חודשיים, שלושה, ארבעה לפעמים, מפגשים, שלוש שעות בערב, נפגשים, 150 איש, הרצאות מאוד טכניות, מאוד מתקדמות, מאוד מעניינות, מאוד כדאי, מי שבתחום רוצה להצטרף, כמובן יש לנו את הכנס שלנו, יש לנו כמה פרויקטים מקומיים, בעיקר נושא של תרגומים, שרק אנחנו יכולים לתרגם, יש כמה דברים שאנחנו מתרגמים לעברית, כמו ה-OS Top 10, ויש עוד כמה כאלה. אייל בקהל? אייל אסטרין? עושה, לא ראית אותו. אייל אסטרין עושה צורה מדהימה, פתאום אומר לי, מה דעתך לתרגם עוד איזשהו פרויקט? למחרת, עוד לא קראתי את המייל שלו, הנה תרגום, הוא עושה עבודה מדהימה, כל הכבוד לו. אז כמה דברים שתורגמו, זה ה-CSO Guide, שחמד עבד על זה, ה-Proactive Controls, אם יש עוד איזשהו מסמך של OWASP ואתם מחליטים שאתם צריכים את זה בעברית, בבקשה תציפו, תגידו לנו, ואנחנו נמצא מנדבים שיעזרו לנו לתרגם את זה בצורה הכי טובה. יש לנו גם מסמך בעברית למי שצריך. אתם יודעים מה זה הדבר הזה? המייל הראשון ברשימת תפוצה של OWASP לפני קצת יותר מ-10 שנים. עופר שזף שלח את זה באפריל 2005. שהוא רוצה עכשיו להקים ולפגוש ולהקים מפגשים של OWASP ישראל. עד אותו יום אני הכרתי את OWASP ממסמכים, הוויקי, לא ידעתי שיש כזה גם אנשים. אני התלהבתי, אני מאוד שמח שהיה לי את הזכות להיות בפגישה הראשונה. עופר עשה דבר מדהים, זה כבר הכנס העשירי, הכנס הראשון היה 2007, היה שם 90 אנשים. תוך 10 שנים אנחנו עכשיו 700 אנשים, או יש עוד הרבה בחוץ, 700 אנשים, זה פשוט התחיל דבר מדהים, אוקיי? וכל הכבוד לעופר, עופר שזף פה, איפה עופר? איפה עופר? היה פה לפני רגע? איפה? בוא! בוא! אני הייתי אותך, אני לא שומע אותך. בוא, עופר. לא סתם ביקשתי ממך לבוא, אנחנו מעניקים לך את הפלאק, כאות הוקרה על כל מה שעשית, כל מה שהקמת, כל מה שעשינו פה, זה בזכותך. מילה? רק מילה, תודה לעופר מאור, שהיה כמה שנים אמצע, ולאבי שלוקחים את זה הלאה. זה מדהים, אמרת שזה הכנס אפסיק הכי גדול בארץ, אני חושב שלדעתי זה הכנס הבטחת מידע הרציני היחיד בארץ. וזה משהו שאני התחלתי, ואנשים ממשיכים שהוא מדהים בעיניי. תודה. תודה לך, עופר. היה לי את הזכות באמת להיות במפגש הראשון, ובהרבה פעמים, כבר מהפגישה הראשונה התחלתי להציק לעופר, שאוכל כשר, שפתוח, שזה, כן. וכבר מאז הוא כבר לימד אותי הרבה דברים, כמו למשל, שמצגת שלי תמיד יותר ארוכה מדי, לא משנה כלום, מצגת שלי ארוכה מדי. והוא צודק. אנחנו גולשים. כן. זה היה, מי שמצליח לראות, זה היה אג'נדה של המפגש הראשון, היה סופר מעניין היה שם, פתח לי את העיניים למה שאפשר לעשות ב-OWASP, והיה פשוט חוויה מדהימה, שחוויה פשוט ממשיכה עד היום, כל הכבוד. לפני שנסיים, כמה נקודות חשובות על התהליך, אז יש לנו היום, כמו שאמרתי, 16 הרצאות היום, שתבינו, עשינו תהליך פתוח, call for papers, וקיבלנו הפעם 44 הגשות, אחרי שפסלנו את הדברים הלא רלוונטיים, 44 הגשות תקניות, שזה באמת, 44 הגשות מצוינות, שהיינו רוצים לקחת כל אחד מהם, היינו שמחים אם זה יהיה פה, והיה לנו מאוד קשה לבחור הפעם את הרצאות שנכלול אותם. כשעשינו הצבעות בסבב ראשון על ההרצאות, היה קשה לנו מדי, פשוט כל הציונים היו פשוט גבוהים מדי. אז היה לנו קשה, אמרנו, צריך לעשות סבב נוסף של לחלק את הציונים בצורה טובה. בחרנו 16 הרצאות. אני מאוד שמח שהצלחנו להגיע לקטע כזה שאנחנו כבר כמעט פי 3 הרצאות ממה שאנחנו בוחרים אותם, לקחנו בעצם שליש, וזה מצוין. ואני מאוד שמח ותודה לכם, לכל מי שהגיש, וגם מי שלא התקבל והגיש, גם כל הכבוד לכם. מאוד מודה. אבל לא הכל טוב.
לא הכל טוב. Okay? מתוך ה-44 הרצאות האלה, הצלחנו למצוא רק שתי הרצאות מנשים. Okay? יוצא פחות מ-5% מהגשות מנשים. Okay? קחו בחשבון שאומנם האחוז הנשים בתעשייה היא נמוכה, 15-20%, אני חושב. מסקירה כללית על מי שנרשם לכנס, זה קצת יותר פה, וקיבלנו הרבה פחות מזה. וזה חבל לי. סך הכל מתוך שתי הגשות האלה, קיבלנו אחד מהם, אוקיי? אז 50% קבלה, 2 מתוך 3, יש שם שתי אנשים על הרצאה אחת, אבל עדיין קיבלנו רק שתי הרצאות, עדיין 5%. אם אני חוזר קצת אחורה, שנה שעברה, לא היה הרבה יותר טוב. Okay, קיבלנו 3 הרצאות מתוך 38, קצת יותר טוב, קיבלנו 2 מתוך 3, בסופו של דבר היה לנו רק מרצה אחת. אבל קיבלנו רק 3 מתוך 38, פחות מ-10% עדיין. קצת יותר אחורה, 2014, אחד מתוך 30. אפשר לחזור אחורה קצת יותר ולראות שהמצב לא משתנה בהרבה, השתפרנו קצת, הדרדרנו קצת, ניסינו השנה לפנות למרצות בתחום, מרצות מצוינות, ניסינו לפנות לחדשות בתחום גם כן, ניסינו לפנות, אני ניסיתי, פניתי לכל מיני קבוצות של דוברות בתעשייה, ולא הצלחתי. אני נכשלתי. אני לא יודע איך. לא יודע איך לשפר את זה. אבל אני חושב שכולם פה מבינים ומסכימים שזה סופר חשוב לשנות את זה. אני צריך את עזרתכם. מי שיכול לעזור, מי שיכול לפנות ולתת לי רעיונות, איך משפרים את המצב הזה, כי אנחנו משנים, אנחנו עושים את כל המאמצים במודע, את כל מה שאנחנו יכולים לעשות, ועדיין, אני לא רואה את זה כהצלחה, אני רואה את זה כן. אז אנחנו צריכים את העזרה של כל מי יכול לעזור, מי שיש לו רעיון, מי שיש לו איך לדחוף את זה, מי שרוצה להצטרף למאמץ, אני מאוד אשמח, ואני מבקש אתכם. איך פונים אלינו? נעבור קצת, נסיים קצת עם החרטה. יש לנו את הסושיאל מדיה, כמובן יש לנו את הרשימת תפוצה, יש לנו את המיטאפ, לינקדאין, פייסבוק, טוויטר, כמובן, שימו לב, טוויטר זה עם אנדרסקור באמצע, מישהו ישתלט על האקאונט. מה עוד? צריך לארח מפגשים מדי פעם, צריך להרצות במפגשים, תפנו אלינו, רעיונות לפרויקטים אם יש לכם, אנחנו נשלח בסוף היום קישור לטופס פידבק, משוב, איך ההרצאות, איך המרצים, איך יצא, חשוב מאוד לנו לקבל את המידע הזה בשביל לשפר לשנה הבאה. ספונסור שיפ זה כמובן השנה, למרות שיש לנו ספונסור שיפים, ספונסורים נהדרים, באמת השנה מעל ומעבר, ובכל זאת בגלל הגדילה, אני לא בטוח אם אז היינו בברייק איבן, או יצאנו קצת בהפסדים, תלוי בשער הדולר, נכון להיום, זה עד כדי כך קרוב. קחו בחשבון, מי שיכול, עובד בחברה ויכול לעודד לשנה הבאה, מאוד מבקש אתכם. כן, כמו שאמרתי, את דמי חברות ברמה אישית, $35, והכי הכי חשוב, שעוד אנשים ועוד חברות ועוד מפתחים יכירו את OAS ואת הכלים ומה יש. פידבק פורמס, אמרתי. מילה אחרונה, למה כדאי להיות ממבר, למה לשלם דמי חברות? קודם כל זה לתמוך בארגון מצוין, להמשיך לתמוך במפגשים האלה ובכנסים האלה. אגב, גם מי שחבר ב-OAS מקבל הנחה לשאר כנסים, מקבל הנחה של, אני חושב, $50 לכל כנס OAS אחר. אז כבר יצאת ברווח אם אתה מגיע לכנס. יש את הכנס הגדול באירופה, יש שנה הבאה בבלפאסט, באירלנד. כל שנה יש בארצות הברית ויש עוד כמה. אז יש פה דיסקאונט קוד, ישראל מי שרוצה. אני מאוד מתנצל שמרחתי והתחלנו קצת באיחור, דווקא אמרתי בזמנים, אבל התחלנו באיחור. כמה אנחנו בפיגור? ב10 דקות. אז שוב, אז יש לנו עכשיו את המסלול פה, אני חושב שי חן מרצה פה, ובחדר השני יש את נתנאל, אני חושב. נתנאל גלנטר, אם אני צודק. יש איזה 5 דקות הפסקה בין המפגשים, מי שרוצה לעבור חדר, אבל בואו נעשה את זה זריף ונסה לפגר את הפער. תודה רבה. ותודה לכם.